אני איתך, דוקטור נתן שטיירמן, יושב ראש, בעלים ומנהל רפואי של המרכזים הרפואיים שן עולם. אנחנו נשוחח על טיפולי שיניים אצל אנשים שעברו השתלת איברים. אם הבנתי נכון, אנשים שעברו ניתוח השתלה נמצאים בסיכון גבוה יותר לפתח בעיות שיניים. ממה זה נובע? ראשית, בואי נקדים דבר. כל החולים שמועמדים לקבל שתלים, אין כליות, אין כבד, אין. שלב הראשון עושים להם סטריליזציה, מה שנקרא, ניקיון כל מוקדי הששת וכל מוקדי הזיהום בפה לפני ההשתלה. זאת אומרת שהם נכנסים לתהליך של ההשתלה, כאשר כל נושא רפואת השיניים הדנטלי הוא מנוקה מהששת, ממוקדי דלקת, משורשים שנשכחו שם ולא טופלו, ורק לאחר מכן הם נכנסים לעבור את ההשתלה. לאחר מכן שהם עברו את ההשתלה, הם מטופלים בכל מיני תרופות שנוגדים, תנגוד את הגוף לשתל, שלא יהיה לנו דחיית השתל. אז גם בתחום רפואת השיניים צריך להתייחס בהתאם, להשתמש בתרופות ולטפל בפרוטוקול רפואי מתאים, שלא יהיה התנגשות בין התרופות שמקבלים לבין טיפולי השיניים. יש דרך למנוע את זה? טיפול כלשהו שאפשר לעבור לפני ההשתלה? זאת אומרת, שכמו שאמרת זה... כפי שאמרתי, הפרוטוקול הניתוחי לפני ההשתלה... אז מה שאתה בעצם אומר שלפני שאנחנו בכלל מגיעים, לפני שחולה מגיע להשתלה, הוא קודם כל עובר את התהליך של הוצאת כל הזיהומים מהפה, בכלל, מאזור של השיניים, ונותנים לזה אישור בכתב למנתחים בבית החזה, או לכל אזור אחר שמקבל השתלה, כדי שיוכל לעבור את תהליך ההשתלה. אוקיי, אז בואו נעבור באמת, בן אדם עבר השתלה, על מה רופא השיניים צריך להקפיד כשהוא מטפל? דבר ראשון, על האנמנזה, על תשאול החולה, על מה הוא עבר, לקבל ממנו מסמכים רפואיים, מעדכניים, איזה שתל הוא עבר, מה התרופות שהוא מקבל, ולפי זה לתכנן לו את הפרוטוקול, הטיפול המתאים בתחום רפואת השיניים. דבר אחד חשוב, ההיגיינה האוראלית אצל המושתלים, זה דבר הכרחי להקפיד על היגיינה אוראלית, ביקורת אצל השיננית פעם ב3 חודשים, לעומת האוכלוסייה הרגילה שזה מומלץ פעם ב6 חודשים. היגיינה אוראלית של הפה עם צחצוח בוקר וערב, שטיפות פה, ולהקפיד על היגיינה אוראלית טובה. יש טיפולי שיניים שאסור לבצע באוכלוסייה הזאת? בדרך כלל רוב טיפולי השיניים מותרים למושתלים. בנושא שתלים יש דיאלוג אקדמי בתחום רפואת השיניים, כן או לא, כי יש לפעמים תרופות שגורמות לדיכוי מערכת החיסונית, וזה גורם לדחיית השתל או זיהומים חוזרים כתוצאה מהחדרת גוף זר שנקרא השתל. אבל זה עדיין בדיון אקדמי שעוד אין החלטות ברורות לחלוטין. תוכל לתת לנו כמה דגשים לגבי טיפולי שיניים אצל מושתלים באיברים, על מה הם צריכים להקפיד? כמו שאמרתי, דבר ראשון זה היגיינה אוראלית, בדיקה אצל רופא ושיננית פעם ב3 חודשים, במידה ומתפתח מוקד הששת לטפל בו במיידית, להערכתי, וזאת עמדתי האישית, להימנע משתלים, לבצע טיפולים שמרניים כמה שאפשר, במידה וצריך לבחור בין שתל לתותבת, עדיף את התותבת על מנת לא לסבך את המערכת, כל המערכת ולהכניס אותה לסטרס. לנסות ולשמר במצב סטטי, שמרני, כמה שפחות דברים פולשניים. ברור. שעלולים לגרום לזיהומים נלווים כתוצאה. אנחנו לא רוצים את זה. תודה רבה לך, דוקטור שטיירמן. אני איתך, דוקטור נתן שטיירמן, יושב ראש, בעלים ומנהל רפואי של המרכזים הרפואיים שן עולם. הבוקר תסביר לנו על ביצוע טיפולי שיניים אצל אנשים שחולים בסרטן חלל הפה. למה מטופלים כאלה צריכים להיות מודעים לפני שהם מגיעים לרופא השיניים? בוקר טוב. ראשית הייתי רוצה לתת קצת רקע שבארץ מאובחנים מעל 23,000 חולי סרטן בשנה,
שאחוז ההישרדות הוא די גבוה יחסית, שהוא כ-60% שורדים את המחלה. עכשיו, בתחום רפואת השיניים, יש כמה מקומות שסרטן הפה והלוע מאובחנים, על השפתיים, על הלשון, על הלחיים הפנימיים ועל הלוע. כאשר האבחון הראשוני והתפקיד הראשון של רופא השיניים הוא לבדוק גם את הריריות ואת חללי הפה, לא רק את השיניים. ובדרך כלל המאבחן הראשון זה רופא השיניים. ורצו לציין לציבור שברגע שיש איזה פצע בפה, בכל אחד מהאזורים האלה שלא מתרפא תוך 2-3 שבועות, לפנות לרופא ולנסות להבחן את זה. אוקיי. וניתן להבחן את זה בקלות. יש ערכות כרגע חדישות שניתן ברמת המרפאה להבחן במיידי, או לעשות ביופסיה ולשלוח את זה לפתולוגיה ולהבחן את זה. ולאחר מכן לפעול בהתאם לממצאים שקיימים. עכשיו, ברגע שזה הממצא קיים, אז לפעול בהתאם, פעולות כירורגיות, כימו, הקרנות וכן הלאה. זה בגדול. אז על מה בעצם חשוב שהרופא עצמו יקפיד, רופא השיניים? רופא השיניים צריך להקפיד בדרך כלל לאבחון נכון ראשוני, כאשר הוא בודק את חלל הפה. בדרך כלל רופאי השיניים מתמקדים אך ורק באזור השיניים, רואים את זה כפלטו לבדיקה, יש חור, טיפול שורש, עקירה, השתלה וכיוצא באלה. לא לשכוח לעולם שכל האזור הזה זה יחידה אחת, זה כולל שפתיים, לחיים, לשון, לוע, וכל הדברים האלה צריכים לקח בחשבון, להיבדק בצורה יסודית קלינית, ואם במידה ויש ממצא, לפעול בהתאם לפרוטוקול הרפואי שידוע ולא... אז אני באמת מניחה שאצל חולים כאלה היגיינת הפה נפגעת מאוד, זה נכון? היגיינת הפה היא נפגעת, וגם השיניים והחניכיים נפגעות כתוצאה מהכימיותרפיה שמקבלים, מהקרנות שמקבלים. ורצו לציין דבר אחד, שאם כבר נפגעו, הפציינטים האלה נפגעו, מגיע להם איזשהם זכויות מתחום מהמדינה עצמה. כמו טיפולי שיניים, משמרים, סתימות, עקירות, טיפולי שורש וכן הלאה, ושיקומים זמניים על חשבון המדינה. אוקיי. תגיד לי, יש בעיות שיניים אופייניות למטופלים האלה? בוודאי. כתוצאה מהטיפולים הכימיותרפיים והקרנות, נוצרות בעיות ברמת החניכיים, בהתפרצות הששת דוארת, וצריך לטפל בנושאים האלה. יצא מחקר מאוד מעניין, שב-2007 התפרסם בניו אינגלנד, באוניברסיטה מאוד ידועה בארצות הברית, שלמי שהיו במשך תקופת החיים יותר מ5-6 בני זוג, והתקיימו יחסי מין אורליים, אובחן פי 3.5 סיכוי לחלות בסרטן הלוע, כתוצאה מווירוס הפפילומה. אוקיי. אבל לא אובחן עדיין שהחיסון נגד וירוס הפפילומה, שהוא עוזר לנשים בתחום של ידידי, הוא עוזר אכן לנושא הזה בלוע. וזה שווה מחקר בפני עצמו. בהחלט. אז אנחנו תמיד מסיימים את האייטמים האלה רק נאחל בריאות לכולם. תודה רבה לך, דוקטור שטיירמן. תודה לשניכם. תודה רבה. אבל בגיל השלישי, תוחלת החיים במדינת ישראל ובעולם המערבי התארכה. נכון. נשים עוברים את גיל ה-81 פלוס, גברים 79, 78, וצריך להתאים את הטיפולים לפי הצרכים של האוכלוסייה. הטיפולים בדרך כלל היו תותבות, שלמות, רגילות, ששמים אותם בלילה בכוס ליד החדר שינה. היום מנסים להימנע מזה. יש כל מיני פרוצדורות שונות למשונות, כמו שתלים, שיקום על שתלים, תותבות נשארות על שתלים. כן. וכמובן, כל טיפול מותאם לפי הפרמטר של אותו חולה, או אדם.
אז אם אנחנו מדברים באמת על איזה בעיות שיניים אופייניות לגיל הזה, לגיל השלישי? בדרך כלל בגיל השלישי יש נשירה גדולה של שיניים כתוצאה מתהליכים של עקירות, כתוצאה מהששת, שיניים שנרכבו והיו זקוקים לעקירות, בעיות חניכיים מתקדמות, ואז צריך להתאים את הטיפול המתאים לבן אדם המתאים. כמובן שחולים ששולטים בעצמם ומתפקדים, אפשר להציע להם טיפול קבוע על שתלים וכן הלאה, בהתחשב ברקע הרפואי שלו. מטופלים, למשל, חולי אלצהיימר, אם אתה תשים להם תותבת, זה לא יעבוד. נכון. ואז צריך למצוא פתרונות מתאימים. תותבות שנשענות על שתלים, ופחות או יותר האוכלוסייה דורשת היום שיקום קבוע על שתלים. פחות התעסקות. והתעסקות עם התותבות וכן הלאה. אבל לא תמיד זה מתאים, הרקמות הפה הזדקנו. שאי אפשר לבצע שתלים. אי אפשר לבצע שתלים, יש מחסור בעצם. כן. ופרוצדורות בבניית עצם בגיל כזה, זה פרוצדורה די קשה ודי מתמשכת. ואתה עושה את השיקול, עלות תועלת. כן, אז אני מניחה שלפעמים המצב הוא בלתי הפיך. לאיזה דברים חשוב להתייחס, במיוחד בגילאים האלה? קודם כל, היגיינה אוראלית. כן. רופאי השיניים שמטפלים בגיל השלישי, ויש תחום מסוים של התמחות של רופאים שמתעסקים אך ורק בגיל השלישי. היום יש גם ניידות שמגיעות לבתי אבות, לבתי המטופלים, ניידות כדי לא לטרטר את המבוגר אם הוא לא בדיוק יכול להגיע, ולהתייחס בהתאם לצרכים של כל אחד ואחד. אין מרשם גורף לכל אחד ואחד. כן. תגיד לי, יש סיכונים מיוחדים בטיפולי שיניים בגיל השלישי? סיכוני מסכני חיים. בגלל הגיל או דברים שצריך להתייחס אליהם. טיפולי שיניים הם לא מסכני חיים. כן. צריך להתייחס במיוחד לפציינט עצמו, לרקע הרפואי שלו, ולהתאים את הטיפול המתאים למטופל המתאים. זה כלל ברזל. אוקיי, אז לאיזה דברים המטפל צריך לשים לב או להימנע מלעשות? אני מבינה שצריך באמת, כמו שאמרת, רקע רפואי והכל, אבל... למשל, חולי סכרת מאוד מתקדמת, אינסולינים וכן הלאה, להימנע משתלים. ואפשר לחזור לשיטה הישנה של תותבות. כן. אם הפציינט הוא בן 80 והוא בריא לחלוטין, אפשר לשקול שיקום קבוע על שתלים. זה אינדיבידואלי. אינדיבידואלי לגבי כל מטופל ומטופל. אם המטופל הוא סיעודי... זה לא כי הוא בן 80, אז לא. או 70, זה... בהתאם למצב הרפואי. אם למשל המטופל הוא סיעודי, להתייחס בהתאם לצרכים שלו. ברור. לעשות את הטיפול המינימלי ולהפיק את המקסימום מהטיפול. תגיד לי, מטופל כזה בגיל השלישי, מבוגר, מומלץ להגיע עם מלווה? הוא נכנס עם מלווה לחדר הטיפולים? לפי מצבו הרפואי והגופני. אם הוא הולך למכולת, אם הוא עולה לאוטובוס לבד, בכוחות עצמו, הוא יכול להגיע גם לטיפול לבד. במידה והוא נתמך במקל או בהליכון, כמובן שרצוי לבוא עם מטפל, שבדרך כלל יש לגיל הזה מטפלים זרים או מקומיים, או לבוא עם בן משפחה. ברור. יפה. אז מה נאחל להם? בריאות שיניים. לא, בריאות שלמה. ואחר כך שיניים טובות ולאכילה. דוקטור שטיירמן, מאוד מאוד מודה לך.